שלום, ברוכים הבאים לשאלות ובעיות, הספק ותנועה, גל ראשון, יחידה 2, שאלה 19, Easy Way. אז אנחנו פה בשאלת הספק ותנועה, שבה יש לנו שני, לא אנשים, שני גורמים שרצים באותו כיוון, הנסיך והדרקון, הנסיך במהירות 12, קצת יותר איטי, והדרקון קצת יותר מהר, 15 מטר לשנייה. וזה בעצם מבחינת, ה-Easy זיהוי הוא כמובן הספק ותנועה, כי אנחנו רואים שיש פה בעיית תנועה, מהירות, זמן, דרך, אבל יש לנו גם איזי סיווג. והאיזי סיווג שלנו בעצם יהיה חיסור מהירויות. מתי אנחנו משתמשים בחיסור מהירויות? בדיוק במקרה ההפוך לזה של חיבור מהירויות. חיבור מהירויות זה כיוונים מנוגדים. חיסור מהירויות זה כשיש לנו את אותו כיוון. זאת אומרת, אם הנסיך והדרקון הם באותו כיוון, אז מה שאני יכול לעשות זה את המהירות של הדרקון פחות המהירות של הנסיך, כפול הזמן ששניהם היו יחד בתנועה, שזה היה בו זמנית, יהיה שווה בעצם לדרך. עכשיו, בואו נבהיר את זה בצורה ברורה. הזמן ששניהם בתנועה, והדרך זה בעצם המרחק שנוצר ביניהם. הפער שנוצר בזמן ששניהם היו בתנועה. אז אם אני מחסר את המהירות של הדרקון מהמהירות של הנסיך, זה יהיה 15 פחות 12, כלומר 3. כמה זמן הם היו ביחד? 20 שניות הם היו בתנועה יחד. כלומר, היה לנו 60 מטר של מרחק שנוצר. עכשיו, מי בעצם נמצא בתנועה מהרגע שהדרקון כבר לא במרוץ, הוא נופל? רק הנסיך. הנסיך, כדי להגיע לדרקון, צריך לעבור 60 מטר. זאת אומרת, מבחינת הדרך יש לנו 60, מבחינת המהירות, המהירות של הנסיך נשארת 12, אז הזמן יהיה דרך לחלק למהירות, שזה 60 לחלק ל-12, שזה 5, כלומר 5 שניות, תשובה מספר 1. מה אפשר לקחת מהתרגיל הזה? אז שני דברים. קודם כל, איזי סיווג חיסור מהירויות. אם יש לנו אותו כיוון, אז אנחנו נחסר מהירויות, נכפיל בזמן ששני הגורמים בתנועה, ונקבל את המרחק שנוצר. מה הדבר השני? לפעמים בעיית התנועה מורכבת מכמה שלבים. קודם כל, חיסור מהירויות, יש מרדף, ואחר כך הנסיך לבד רץ ויכול לתפוס את הדרקון. כל הכבוד לו, ובהצלחה.